דף ט', מתחילים בעזרת השם, דף ח', עמוד ב', שורה 16 מלמטה, במילים תנו רבנן. כמה דיו נשפך, כמה קולמוסים נשתברו בתשובות, על גבי תשובות, שנכתבו על ידי גדולי ישראל בעמל ויגיעה וטרחה מרובה, כדי להתיר עגונה, להתיר אישה שבעלה הלך ולא חזר. שברי בדלי מידע שבאו לאוזניה של האישה מספרים שבעלה לא יחזור לעולם. בגן עדן תהיה מנוחתו, אבל אין הוכחה מוחלטת לזה. אין עדים גמורים שמעידים שבעלה נהרג, שבעלה מת. השבר הוא גדול. הכאב הוא נורא. אישה צעירה, תחילת ימיה, ימי חייה, והנה איבדה את היקר לה, את בעל נעוריה. גם אם היא רוצה לשכוח מהכאב ולהינשא בשנית, היא לא יכולה. שבר על שבר הושברה. היא לא יודעת באופן ודאי שהיא אלמנה, ייתכן שהיא יש את איש, אולי בעלה יחזור עוד כמה שנים ויספר היכן הוא היה בכל הזמן הזה. למה הוא לא היה יכול לחזור? עמלו וטרחו למצוא פתח של היתר להתיר אותה. תקנות מיוחדות, תקנו חכמינו זיכרונם לברכה, כמו המילים המרגשות שפותחות את המסכת שלנו. שליח המביא גט ממדינת הים לארץ ישראל. הוא נאמן להעיד שהשטר גט הזה כשר. החתימות לא מזויפות, עד כדי כך שגם אם הבעל יחזור אחרי תקופה ויאמר, החתימות מזויפות, הבעל לא יהיה נאמן מול העדות של השליח, וגם זאת תקנה שתקנו חכמים בשביל שהאישה לא תישאר עגונה, כמו שמובא בדף ג'. כל אחד מבין. שבשביל להתיר עגונה, חכמים תיקנו תקנות מיוחדות, כי הכאב הוא באמת צורב. הפלא הוא שאותה תקנה תקנו חכמים למקרה נוסף. מקרה נוסף. המשנה בהמשך, בדף ט', מביאה שגם לעניין עבד, עבד כנעני, שקנוי ומשועבד לישראל, שהאדון שולח עבורו שטר שחרור שגם כן מכונה גט, על ידי שליח. השליח נאמן לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, ואם יבוא, יבוא אחר כך האדון ויטען שהחתימות מזויפות הוא לא יהיה נאמן. שואלים תוספות, שואלים תוספות. אישה הגונה חכמים, זיכרונם לברכה, תקנו עבורה תקנה מיוחדת כדי שהיא לא תישאר עגונה. אבל, בעבד, מה עיגון יש? למה תקנו גם עבורו את התקנה הזאת? שהשליח שמביא את השטר שחרור שלו אומר בפניי נכתב ובפניי נחתם כותבים תוספות. גוי חייב רק בשבע מצוות בני נוח. אם הוא מתגייר, מתחייב בכל המצוות. עבד כנעני, יש לו הגדרה מיוחדת. יש הרבה מצוות שעבדים, נשים ועבדים וקטנים פטורים. עבד כנעני, יש לו חיוב לקיים את כל המצוות לא תעשה. ובמצוות עשה יש חלק שהוא מחויב ויש חלק שהוא לא מחויב. מצוות עשה שאינן תלויות בזמן, הוא מחויב בהן, אבל מצוות עשה שתלויות בזמן, פטור. פטור גם מלימוד תורה. בשביל להיות עבד כנעני של ישראל, הוא עובר תהליך גיור מסוים שמפורט במסכת יבמות. טובל לשם עבדות. ואז הוא מתחייב במצוות, חלק מהמצוות. כשה... אדון שלח עבורו שטר שחרור. הוא כעת עומד במפתן הפסגה של החיים שלו. הוא הולך להפוך להיות ישראל ולהתחייב בכל המצוות כולן. הוא יהיה מחויב מצוות לימוד תורה ומחויב בכל המצוות אפילו שתלויות בזמן. הוא יהיה מחויב בשמיעת כל שופר. נטילת ארבעת מינים, לשבת בסוכה, הוא יהיה חייב בכל המצוות. פסע מפריד בינו לבין פסגת האושר שלו, לזכות להיות מחויב בכל המצוות, להיכנס לנועם עול תורה ומצוות כולם. וזה שטר השחרור. עבד כנעני ברגע שהוא משתחרר, שהאדון נתן לו שטר שחרור, הוא הופך להיות כמו גר. עבד שמשתחרר דינו כגר. הוא מחויב בכל המצוות, הוא זוכה להיכנס תחת כמפי השכינה, להפוך להיות חלק מהעם שהקדוש ברוך הוא בחר לו לנחלה. אבל יש דבר שממנו הוא חושש, חושש מאוד. אולי כמו החשש של אישה הגונה שחוששת, אולי היא לא תהיה מותרת להינשא. הוא חושש אולי השטר השחרור הזה יימצא בסוף פסול על ידי שהאדון יאמר שהחתימות מזויפות וחכמים תיקנו עבורו תקנה מיוחדת כדי להקל עליו, כדי שלא יצטער, כדי שלא יהיה לו באמת את הצרה הזאת, כדי למנוע ממנו את הצרה הזאת שהשליח נאמן לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם ואז באמת הוא יהיה בטוח באושר בהיכנסו לנועם עול התורה והמצוות כולם. כותב בעל השפתי מלך על הרמב״ם, שמתבוננים בדו, בדברים שאומרים תוספות, שמשווים את העיגון שיש לאישה שבעלה הלך ולא חזר, לבין העיגון של אותו עבד, שייתכן שימנע ממנו קיום חלק מהמצוות, חיוב של חלק מהמצוות. אתה למד כמה האושר לקיים את המצוות, להיות מחויב בכל המצוות כולם. עד כדי כך שחכמים תקנו תקנה מיוחדת, מעין התקנה של היתר עגונות, כדי שהעבד יזכה. להיות באמת בין אלה שמסתופפים בצילו של המלך ומחויבים במצוות כולם. אשרינו מה טוב חלקנו. כמו שבעל יכול למנות שליח שימסור גט לאשתו, ואז השליח אומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, ככה הבעל יכול לעשות דבר מאוד מעניין. למסור את הגט לאשתו ולומר לה, את לא מגורשת. אז בשביל מה הבאת לי את הגט? קחי את הגט הזה, את עכשיו שליחה להעביר את הגט הזה לבית הדין בארץ ישראל ושם היא תתגרש. ואז האישה נאמנת לומר, בפניי נכתב ובפניי נחתם. ובמקביל גם עבד. האדון יכול למסור לו שטר שחרור ולומר לו, אתה שליח למסור את השטר שחרור לבית הדין, ועל ידי שהם ייתנו לך את השטר, אז אתה תשתחרר. יכול להיות שהאדון מקנה לה עבד בנוסף לשחרור חלק מנכסיו, או את כל נכסיו של האדון. אם הוא כתב בשטר, שהוא מקנה לעבד גם את השחרור של העבד וגם את הנכסים שלו. והעבד מביא את השטר הזה לבית הדין. עבד שהביא גיטו, ורואים שכתוב בו גם עצמך וגם נכסיי קנויים לך. והעבד מעיד, בפניי נכתב ובפניי בפניי נחתם. אומרים לעבד, את ה... התקנה הזאת שאתה נאמן לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם זה רק לעניין השחרור שאתה זוכה להשתחרר אבל לא לעניין הממון של האדון לעניין זה יש לה שטר דין כמו כל שטר אחר כמו כל קיום שטרות שצריכים שני עדים שיעידו שהחתימות של העדים שעל השטר הן נכונות ולא מזויפות לזה אתה לא נאמן. רק לעניין השחרור שלך תקנו לך חכמים את האפשרות שאתה יכול לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. ולכן את עצמו העבד קנה והוא משתחרר ויוצא לחירות ואת הנכסים של האדון הוא לא קנה עד שיביאו שני עדים שיעידו שהחתימות האלה הן חתימות נכונות ולא מזויפות. עד כאן הברייתא. בעקבות דברי הברייתא התעוררה שאלה בבית המדרש, היא באה להוא. אם עבד מביא את השטר וכתוב בו רק לעניין הנכסים, אבל כל נכסיי, כותב האדון לעבד שלו, קנויים לך העבד. חלק מנכסיו של האדון זה העבד בעצמו, וגם את העבד הוא כולל בקניין הזה. מהו? וכאן אנחנו נכנסים לאחד הנושאים הנכבדים ביותר בעולם התורה ועולם הישיבות, מה שנקרא בשתי מילים פלגינן דיבורה. פלגינן דיבורה, מחלקים את הדיבור. כי יש כאן שני תחומים שונים במילים האלה. מצד אחד, כשאתה אומר לעבד, כל נכסיי קנויים לך, אתה אומר לו, אתה משוחרר. זה עניין אחד, אבל אתה גם אומר לו, אני מקנה לך את הנכסים, זה עניין אחר, ולכל אחד מהעניינים ההלכות הן שונות. להקנות את העבד ולשחרר אותו, לעניין זה העבד נאמן, לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, אבל לעניין קניין הנכסים צריכים שני עדים שיעידו ויקיימו את החתימות. אין כאן עדים כאלה. האם אנחנו מחלקים את הנאמנות שבדיבור, ולכל הפחות לשחרר את העבד, אנחנו מאמינים לו? אביה סובר שלא, הכל כאן הולך ביחידה אחת. או שאתה מאמין להכל, או שאתה לא מאמין לכלום. בהתחלה אביה, אמר אביה מתוך שקנה עצמו, מתוך שאתה מאמין לו שהוא משוחרר, הוא נאמן לומר לא בפניי נכתב ובפניי נחתם, קנה גם את הנכסים. זה נאמר בדיבור אחד, לא מחלקים את הדברים, אין אפשרות להפריד ביניהם. כמו שחכמים תיקנו שה... קיום שהשליח מקיים ואומר בפני נכתב בפני נכתם מועיל לעניין שהעבד ישתחרר. כך גם האמינו לו לקבל את הממון של האדון. הרבה חולק, הוא סובר שכן מחלקים את הנאמנות שבדיבור. לכן אמר לי רבה ביש למה את עצמו ליקני, למה הוא משתחרר זה מובן כשהוא אומר בפני נכתב ובפני נכתם. מידי דהבה הגט אישה כמו שאישה נאמנת להביא את הגט שלה ולומר בפניי נכתב ובפניי נכתם ואמרנו בדף, בדף הבא, בדף ט', שהמשנה אומרת שאחד גיטי נשים ואחד שחרורי עבדים שבו, שבים לעניין מוליך ומביא, שהוא נאמן לומר, בפניי נכתב ובפניי נכתם. אלא נכסים? לא לקני אני לא יכול לסמוך על הדיבור של העבד שהוא אומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. אלא לעניין הנכסים זה דומה מדידי דאבה הקיום שטרות דעלמא, כמו שכל שטר של ממון צריך לקיים אותו על ידי שני עדים, והשליח לא נאמן לומר בפניי נחתם. נמצא אם כן שיש כאן ויכוח בין אבאי לבין רבה, אם אומרים פלגינן או לא, אם מחלקים את הדיבור או לא מחלקים. לפי דעת רבה, מחלקים. העבד נאמן לעניין השחרור שלו, הוא לא נאמן לעניין הנכסים. אביי אומר, לא, לא מחלקים את הדיבור. ולכן בהתחלה הוא אמר, מתוך שהוא נאמן על עצמו, נאמן גם על הנכסים. האדר אמר אביי, אחר כך אביי חזר בו ואמר, בדיוק להפך. כיוון שאי אפשר לחלק את הדיבור, מתוך שלא קנה נכסים כי צריכים שני עדים שיקיימו את החתימות, לא קנה עצמו, הוא לא יוצא לחירות. כי הנאמנות של מי שמביא גט לומר לא בפניי נכתב ונחתם, זה תקנת חכמים. והצורך ששני עדים יבואו ויקיימו את החתימות, זה גם תקנה של חכמים כדי שאנשים לא יבואו לזייף חתימות. אנחנו לא יודעים איזה תקנה להעדיף. ומספק יד בעל השטר על התחתונה. אי אפשר לה, לה, להגיד חלק כן וחלק לא, ומכיוון שאנחנו לא יכולים לקיים את החתימות לעניין ממון, אנחנו כבר לא מקיימים גם לא לעניין הנאמנות לשחרר את העבד. אמר לי רבה, ביש למה נכסים, אני מבין למה לא ליקני. כי אין כאן קיום ששני עדים מעידים שהחתימות הן כשרות. וזה דומה, מידי דהווה, הקיום שטרות דהל, כמו כל שטר של ממון שצריכים לקיים אותו על ידי שני עדים. אלא עצמו, את העבד עצמו ליקני, שהוא כן יוכל לקנות. מידי דהבה, כשם שמצאנו הגט אישה, שהיא נאמנת לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. וכמו שכבר אמרנו, רבה חולק על... הנקודה על שורש הנקודה של דבריו של אביי, שאומר שאי אפשר לחלק את הנאמנות שבדיבור. לפי רבא אפשר לחלק, ולכן. אלא אמר רבא, אחד זה ואחד זה, בין אם כתוב בשטר מפורש, עצמך קנוי לך ונכסיי קנויים לך, ובין אם לא כתוב עצמך, אלא כתוב רק כל נכסיי, מחלקים את הדיבור של כל נכסיי ואומרים. עצמך עצמו קנה, והוא יוצא לחירות. את הנכסים לא קנה, עד שהוא יביא שני עדים שהעידו שהחתימות הן כשרות. נמצא שיש ויכוח אם אומרים שמחלקים את הנאמנות שבדיבור או לא, וזה נפלא. הגמרא סבורה כעת שהוויכוח הזה הוא ויכוח גם בין תנאים, בין רבי מאיר לבין רבי שמעון. לכן, אמר לי רב עדה בר מתנה לרבה, אתה שאומר שמחלקים את הנאמנות שבדיבור, כמן, כמו מי נאמרו דבריך? כמו רבי שמעון, שמדבריו נראה שהוא אמר פלגינא דיבורה, ונראה כמו שרבי מאיר חולק עליו? ואם אם כן, אם דבריך הם רק כמו דבריו של רבי שמעון מהמשנד אתנא מסכת פאה, ששם יש ויכוח בין רבי מאיר לבין רבי שמעון אם כן, יש עליך קושייה כי אנחנו נראה מיד שרב נחמן אומר רב נחמן אומר כאן בוויכוח הזה בין רבי מאיר לבין רבי שמעון שההלכה היא כמו רבי מאיר ובמסקנה הגמרא תבהר שרבי מאיר לא חולק על רבי שמעון לעניין הנקודה הזאת האם מחלקים את הנאמנות שבדיבור, האם אומרים פלגינן או לא אלא רבי מאיר מדבר על נקודה אחרת. ואולי באמת כדאי כדי לבאר את דברי רבי מאיר לומר ישר את מה שהגמרא מעמידה את דבריו של רבי מאיר. כשהתורה נותנת כוח לבעל לתת גט ולגרש את אשתו התורה אומרת ונתן לה ספר כריתות. כריתות מוחלטת. דורשים חכמינו זיכרונם לברכה שאי אפשר שזה יהיה דבר שבינו לבינה, ש, שלא יישאר איזשהו קשר בינו לבינה, אלא הכריתות צריכה להיות מוחלטת וברורה ומפורשת. ואם יש ספק אם הוא כורת את הקשר בינו לבינה והכריתה היא לא מוחלטת, אז הגט הזה הוא לא לגמרי, הוא לא כשר. ודרשו חכמים שגם לעניין משטר שחרור של עבד, השחרור צריך להיות כריתות גמורה. מפורטת, מפורשת. ולכן, אומר רבי מאיר במסכת פאה, הכותב בשטר את כל נכסיו לעבדו. בכלל נכסיו זה העבד, והאדון מקנה לו. אז כמובן שהעבד יצא בן חורין, והוא גם מקבל את כל הנכסים. אבל אם שייר קרקע, ורש"י נוקט או מטלטלין, איזה חפץ, כלשהו, כותב לו, כל נכסיי קנויים לך חוץ מקרקע אחת, לא יצא העבד בן חורין. ורבי מאיר מחדש כאן חידוש גדול מאוד, על פי מה שאמרנו, שבשביל שהעבד יהיה משוחרר, צריכה להיות כאן כריתות מוחלטת. אבל כאן, אדון יכול להחליט שהוא רוצה למסור את כל נכסיו לעבד, לא משאיר לעצמו כלום. אז אתה אומר, בסדר. אולי הוא כבר מאוד זקן ואין לו יורשים, אולי יש לו יורשים והוא לא כל כך מרוצה מהם והוא רוצה להעביר את נכסיו לעבד. בסדר, אז הכל יהיה שייך לעבד, מצוין. אבל, אומר רבי מאיר, כאן דנחית לשיורה, לשון רש"י, האדון משייר לעצמו משהו. הוא משייר לעצמו, זאת אומרת, הוא לא נותן את הכל לעבד. הוא חושב על עצמו, הוא משייר לעצמו משהו. אמרינן, אנחנו אומרים לדידי נמי שיער, הוא שייר גם את העבד. גם את העבד הוא משייר לעצמו, כי אם הוא רוצה משהו לעצמו, אז מסתבר שהוא גם ירצה את העבד לעצמו. אז רגע, רגע, למה שלא ירצה את כל נכסיו לעצמו? הוא באמת רוצה את כל נכסיו לעצמו. מה שהוא כותב לעבד, שהוא נותן לו את נכסיו חוץ מקרקע כלשהי או חפץ כלשהו, הוא בסך הכל מתכוון לשמח אותו, להחניף לו. אבל הוא לא באמת מתכוון להקנות לו את זה. ברגע שהעבד לא משתחרר, אז כל המתנות שהוא מקבל חוזרות לאדון, כי מה שקנה עבד, קנה האדון, קנה רבו. אז העומק של הדבר מכיוון שיש צד אפילו רחוק לומר שהאדון לא לגמרי כורת את החיבור עם העבד אז זה לא כריתות אם הוא שיער קרקע כלשהי אולי הוא שיער עוד משהו ובגלל שיש כזה ספק אפילו רחוק זה כבר לא כריתות לפי רבי מאיר ולכן העבד לא יצא לחירות רבי שמעון אומר הוא כן יצא לחירות. לעולם הוא בן חורין, אפילו אם האדון שיער לעצמו קרקע כלשהי והוא לא פירש איזה קרקע הוא שיער. לא אומרים שהוא מתכוון לשייר גם את העבד, אלא הוא התכוון לשייר קרקע או חפץ, מה שהוא אמר, מה שהוא כתב. מתי יש חשש שהוא מתכוון להשאיר את העבד אצלו? והוא לא מתכוון לשחרר אותו, עד שהאדון יאמר, כל נכסי נתונים לפלוני עבדי חוץ מאחד מריבו שבהם. חוץ מחפץ חסר ערך, אחד מעשרת אלפים מכלל הנכסים. אז אנחנו אומרים, חוששים, אולי הוא התכוון באמת על העבד שבעיניו הוא חסר ערך, ולכן העבד אינו יוצא לחירות. אומר רבי שמעון, לעולם הוא בן חורין. אפילו באופן שהעבד לא זוכה בכלל בקרקעות. כמו כשהאדון אמר, הוא חוץ מקרקע כלשהי, והוא לא פירש איזה קרקע הוא מתכוון, ועל כל קרקע יש ספק, אולי אותה קרקע האדון שיער לעצמו. ובאופן הזה, בדיבורו של האדון, אנחנו מחלקים ואומרים שלעניין העבד, העבד משוחרר, ולעניין הנכסים הוא לא קנה, מחלקים את דיבורו של האדון. רואים שרבי שמעון סובר? פלגינן דיבורה, מחלקים את הדיבור, את הדיבור, את הנאמנות שבדיבור. אם אתה רבה שאומר שמחלקים את הדיבור מסתמך על דברי רבי שמעון, אתה בבעיה גדולה. שהרי והאמר רב יוסף בר מניומי אמר בשם רב נחמן אנחנו נראה בהמשך מיד בקטע הבא של הגמרא שרב יוסי כשהוא שמע את דברי רבי שמעון הוא מאוד קילס את הדברים אומר על זה רב נחמן אף על פי שקילס ושיבח רבי יוסי את דברי רבי שמעון רבי יוסי מאוד קילס את דברי רבי שמעון ההלכה היא לא כמו רבי שמעון, אלא ההלכה כמו רבי מאיר, שהעבד לא יוצא לחירות. למה? היה רב עדה בר מתנה סבור שרב נחמן דעתו היא כמו רבי מאיר. מה דעתו של רבי מאיר? אז אנחנו כבר אמרנו את המסקנה שמכיוון שיש כאן דבר לא לגמרי של כריתות, יש פה איזשהו ספק, אולי הוא לא מתכוון לשחרר את העבד, אכן העבד לא משתחרר, אבל רב, עד אבר מתנא היה סבור שהסיבה שרב נחמן פוסק כמו רבי מאיר זה כי בעצם רבי מאיר חולק על רבי שמעון לעניין זה, שרבי שמעון סובר שמחלקים את הנאמנות שבדיבור, אז כנראה שרבי מאיר סובר שלא מחלקים את הנאמנות שבדיבור. ורב נחמן פוסק לכאורה שלא מחלקים, אז איך אתה רב האומר שכן? אבל הגמרא מיד דוחה את זה. רב נחמן בוודאי מסכים שמחלקים את הנאמנות שבדיבור. הוא גם סובר פלגינן, ואני אוכיח לך את זה. מי אמר רב נחמן, אחי וכי אתה סבור שלפי רב נחמן לא מחלקים את הנאמנות שבדיבור? ואמר רב יוסף בר מניומי, אמר בשם אותו רב נחמן, הלכה כל כך נפלאה. אדם מבוגר, בא בימים, בן 121. חי חיים טובים, מלא בתורה ומצוות, בת קול כבר יצא שהוא ישר הולך לגן עדן, הדבר הנפלא ביותר, ותשחק ליום אחרון, כן יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא. והנה, כעת, שאחר אריכות ימים ושנים טובות, הוא חולה, נוטה למות. בא לסיים את התפקיד בהצלחה עלי אדמות. והנה, נתנו לו חכמים דבר שאין לאף אחד בעולם. מתנת שכיב, מה זה נקרא. יש לו אפשרות להקנות בפיו, על פיו יישק דבר. דברי שכיב מרה ככתובים וכמסורים דמו, זה כמו שהוא עשה קניין. אבל אם בסוף הקדוש ברוך הוא ימים על ימי שכיב מרה הוסיף, והוא זוכה לזמן נוסף, הוא קם מכל יום, אז כל המתנות מתבטלות. המתנה זה בתנאי, ש... על דעת זה שהוא באמת מסיים את התפקיד בעולם הזה, אבל אם הוא יקום מכל יום, אז... על דעת זה לא, לא, לא תיקנו שהמתנות יתקיימו, לא על דעת זה הוא נתן את המתנות האלה. בעניין זה, שכיב מרע שכתב כל נכסיו לעבדו, כי עבד נאמן קראת לו, כליל תפארת בראשו נתת לו, החליט האדום לתת את כל נכסיו לעבד. ואז עמד השכיב מרע מכל יום. חוזר בנכסים, בוודאי שהוא יכול לבטל את הקניין בכל הנכסים שהוא יקנה לעבד, אבל חידוש עצום. אומר רב נחמן, ברגע שהעבד ישתחרר, אינו חוזר בעבד. הוא לא יכול לחזור בו. למה? סיבה שהוא חוזר בנכסים, כל אחד מבין, כמו ההלכה הקבועה, מתנת שכיב מרע הוא, והמתנות ניתנו על דעת שהוא לא יקום מחוליו, אבל אם הוא יקום מחוליו, על דעת זה הוא לא נתן את המתנות, ולכן הוא, הוא יכול לחזור בו. ומה הסיבה שאינו חוזר בעבד כאן יש חידוש גדול? כי זה שהרי יצא עליו שם בן חורין, השם הזה מקדש את העבד בקדושת ישראל, אסור להשתעבד בו. חכמים שיערו, שכוונת השכיב מרע שהעבד ישתחרר מיד, בלי להתנות את השחרור בזה שהוא לא יקום מחוליו. נמצא שרב נחמן בעצמו אומר, שאף על פי שהשכיב מרע אמר מילה אחת, כל נכסיי נתונים לפלוני עבדי. זאת אומרת, משפט אחד, כל נכסיי נתונים לפלוני עבדי. מחלקים את משמעות דיבורו, שהעבד נשאר משוחרר וכל נכסיו, אם הוא קם מחוליו, חוזרים חזרה לאדון. אלא אמר רב אשי, אל תטעה לומר שדעתו של רב נחמן, שלא אומרים פלגינן, שלא מחלקים את דיבורו. מה שהוא פסק כמו רבי מאיר, זה לא בגלל שרבי מאיר סובר שלא מחלקים את הדיבור. רבי מאיר בכלל לא נכנס לנושא הזה. ובאמת רב נחמן גם מסכים פלגינן דיבורה שמחלקים את הנאמנות שבדיבור כמו שאמר רבא אין פה שום אין פה שום קושייה. והטעם לגבי מי שכותב את נכסיו לעבדו שרבי מאיר אומר שאם הוא שיער קרקע כלשהי. אז העבד לא יוצא לחירות? הטמיינו טמא, אומר אבא שי. הטעם של רבי מאיר, משום דלאו, כרות הוא. זה לא נקרא ספר כריתות. הגט לא כורת בבירור ומנתק את הבעלות של האדון על העבד, כי הוא כולל את העבד במילה אחת עם שאר הנכסים, ויש חשש כמו שהוא שיער קרקע כלשהי, אולי הוא גם שיער את העבד? ורבי מאיר סובר, שכיוון שהשטר לא כורת את העבד בצורה ודאית וברורה, העבד לא יוצא לחירות. אבל זה לא קשור לעניין של פלגינן דיבורא, אם כן מחלקים את הדיבור או לא מחלקים את הדיבור. אבל כשהוא אומר, כל נכסיי קנויים לך, והוא לא משייר קרקע כלשהי, שעל זה רבא אומר, כשמחלקים את דיבורו, על זה רבי מאיר לא מתייחס, ייתכן שרבי מאיר יסכים עם זה. כי כאן כן מפורט, כשהאדון אומר לעבד, כל נכסי קנויים לך, והוא לא משער כלום לעצמו. האדון נותן לעבד את הכל. זה לשון כורתת בצורה מוחלטת. יסכים עם רבה, זאת אומרת רבי מאיר לא יחלוק על ההלכה של רבה, ובאמת הדברים יהיו באמת שחרור גמור לעבד והוא יוצא לחירות. אבל עניין זכייה בנכסים, אולי באמת, אנחנו נאמר, לא תשמע, לעניין זה הוא נאמן ולעניין זה לא. מחלקים את דיבורו. הוא נאמן בלשון הזאת, לעניין, שהוא אומר בפני נכתב, בפני נכתב, נתנו לו נאמנות לעניין שחרור העבד, אבל לא נתנו לו נאמנות לעניין הנכסים. אלא יצטרכו עדים שהעידו על החתימות. כששליח מביא גט לאישה, חוזרים חזרה לגט אישה, והוא אומר, בפניי נכתב ובפניי נחתם, נתנו לו חכמים נאמנות מוחלטת. הנאמנות שלו כל כך גדולה, שאפילו אם אחר כך יבוא הבעל ויטען שהחתימות מזויפות, הבעל לא יהיה נאמן. אבל זה דווקא אם השליח אומר מפורש, בפניי נכתב, בפניי נכתם. יש מקום שהשליח לא אומר את זה, כשהוא מביא גט ממדינה למדינה בתוך ארץ ישראל. כל מה שתיקנו שהשליח יאמר בפניי נכתב ובפניי נכתם זה כשהוא מביא גט מחוץ לארץ לארץ ישראל, או ממקום אחד למקום אחר בחוץ לארץ. בארץ ישראל הוא לא אומר בפניי נכתב או בפניי נכתם. ולכן, יש על הגט הזה, יש עליו עוררין, שמערערים שהוא פסול, אומרים שהוא נכתב שלא לשמה, לא לשם האישה המתגרשת, או שהחתימות מזויפות. הערעור באמת מערער את נאמנות הגט, וכדי לקיים אותו, התקיים בחותמה יצטרכו להביא עדים שמעידים שהחתימות שחתומים זה חתימות נכונות. עדים שמכירים את החתימות. מבארת הגמרא, מי הוא זה שמערער? ערער כמה? אי לימה ערער אחד? אם אדם אחד מערער ואומר שהחתימות מזויפות, איך הוא נאמן? ואמר רבי יוחנן, דברי הכל אין ערער פחות משניים. אין ערעור, אין תוקף של ערעור פחות משניים שמערערים. אלא אם תאמר שיש כאן באמת שניים שמערערים, ערער תרי. אם כן תרי ותריינינו זה שניים כנגד כן, שניים אז גם אם יבואו שניים ויאמרו שהחתימות האלה הם מכירים את החתימות והן כשרות הרי יש שניים שמעידים שהחתימות פסולות אז מה יועיל שניים שיקיימו? מה יכרזי דה סמכת האנה סמוך האנה? מה ראית לסמוך על השניים החתומים בגט ולא על השניים שמערערים? כיוון שהם שווים אז הגט הזה הוא ספק אם הוא כשר איך האישה יכולה להינשא על סמך כזה גט? אלא מבהרת הגמרא מדובר כאן ערער בעל, כשהבעל בא ומערער ואומר שהחתימות כאן מזויפות. אז אם השליח היה אומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, לא היה מועיל שהבעל יערער עכשיו. כי זו התקנה שחכמים תיקנו בשביל שלא תהיה הגונה, שהשליח יהיה נאמן לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, כמו שפירשנו בהרחבה בדף ג'. אבל כאן כשהשליח לא אמר בפני נכתב ובפני נכתם, למה? כי הוא הביא את זה ממקום למקום בתוך ארץ ישראל. כאן, אם אחר כך הבעל יערער, יצטרכו לקיים על ידי שני עדים שמכירים את החתימות. שליח המביא גט ממדינת הים לארץ ישראל, מחוץ לארץ, לארץ ישראל, צריך לומר בפני נכתב ובפני נכתם. כשהוא הביא את הגט, הוא היה פיקח, היה חכם. ואחרי שהוא הביא את הגט, לפני שהספיק לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, הוא נהיה חירש, שאינו שומע ואינו מדבר, והוא נחשב שאינו בר דעת. לכן אינו לא יכול לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. אז מקיימים את הגט על ידי העדים שחתומים בו. אם יש עליו עדים שחתומים עליו, יתקיים בחותמיו. ואז הגט יהיה קשה. מכאן אנחנו עוסקים את ה... השוואה וההבדל בין גיטי נשים לשטר שחרור שמשחררים עבד כנעני. אחד גיטי נשים ואחד שחרורי עבדים שבו, שבים בדינם למי שמוליך את הגט או את שטר השחרור מארץ ישראל לחוץ לארץ ולמביא אותם מחוץ לארץ לארץ ישראל לעניין אמירת בפניי נכתב או בפניי נכתם. וההלכה הזו היא אחת מהשלושה או ארבעה דרכים ששוו דיני גיטי נשים לדיני שטרות של שחרורי עבדים. לפני שנכנס בהרחבה עד המשנה הבאה לנושא של ההבדלים והדברים ששווים בהם, גיטי נשים לשחרורי עבדים, רק הגמרא מפרטת, מפרשת את החלק הראשון במשנה, ששליח המביא גט מחוץ לארץ, לארץ ישראל צריך לומר בפניי נכתב, בפניי נחתם. אז כתוב שאם הוא לא יכול לומר, אז מקיימים את החתימות על ידי העדים החתומים בו, אם יש שם עדים שחתמו. מה אין יכול לומר? למה הוא לא יכול לומר בפני נכתב ובפני נכתם? אילי מה? אם תאמר שמדובר שהשליח הוא חירש, שאינו שומע ואינו מדבר, אז איך הוא בכלל הביא את הגט? וכי חירש בר העיתוי הגיתהו, וכי הוא כשר להביא את הגט? ואדנן, המשנה אומרת בהמשך, הכל כשרים להביא את הגט חוץ מחירש, שאינו שומע ואינו מדבר, ואדם שהוא אינו בר דעת, שהוא שותה, וקטן שעדיין לא הגיע לכלל דעת, והם אינם בני שליחות, אלא אמר רבי יוסף, כמו שביארנו במשנה, אך אבא מה עסקינן כגון שכשהשליח נתן לה, נתנו לה את הגט הוא היה כשהוא פיקח, כשהוא השומע שומע והיה מדבר ולא הספיק לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, עד שנתחרש ולכן כעת הוא אינו בר דעת והוא לא יכול לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, ואז מקיימים את הגט על ידי החתימות שחתומים עליו. מכאן אנחנו עוברים להשוואה וההבדלים בין גיטי נשים לשחרורי עבדים. במשנה למדנו אחד גיטי נשים ואחד שחרורי עבדים הדין שלהם שווה לעניין אמירת בפניי נכתב ובפניי נחתם. תנו רבנן, לפי דעת חכמים, בשלושה דרכים, בשלוש הלכות, שבו, שבים, גיטי נשים לשחרורי עבדים. איזה שלושה? הדבר הראשון, מה שאמרנו במשנה, שבו למוליך ולמביא לעניין אמירת בפניי נכתב ובפניי נחתם שמובא במשנה. דבר שני, וכל שטר גט שיש עליו חתימה של עד כותי פסול. ובדף י' מבואר שגם אם נאמר שהכותים הם גרים גמורים, הם חשודים על עידוד שקר. אז כל שטר באמת פסול, חוץ מגיטי נשים ושחרורי עבדים, שאם אחד מהחתומים הוא כותי, הגט והשטר שחרור כשרים. הגמרא תפרש למה כשיש אחד נאמן ואחד כותי, אז הנאמן כשהוא חותם, הוא, והוא חותם ביחד עם אקוטי, אנחנו סומכים שהאקוטי הזה הוא לא מבין אותם אקוטים שחשודים לשקר. נמצא אם כן שהדבר השני ששווה בו גיטי נשים לשחרורי עבדים לעניין זה שאם יש חתימה אחת של אדם נאמן וחתימה אחת של קוטי, אז הגט הזה יהיה כשר וכן השטר שחרור יהיה כשר. דבר שלישי, וכן מה שנאמר בדף י' עמוד ב', כל השטרות העולים בערכאות של עובדי כוכבים, כל השטרות שנעשו בבתי דין של נוכרים, אף על פי שחותמיהן, העדים שחתומים בהם הם עובדי כוכבים, השטרות כשרים. למה? אחד מהמצוות ש... מחויבים בהם בני נוח זה להקים בתי דינים לדון בהם דיני ממונות בין אדם לחברו ולכן הדין של המלכות נחשב דין ויש תוקף לשטר של הערכאות גם אם הנותן והמקבל של השטר הם ישראלים ויש חתימות של עובדי כוכבים וזה נעשה בערכאות של עובדי כוכבים יש לזה תוקף לשטר הזה חוץ משתי שטרות גיטי נשים ושחרורי עבדים. גט אישה, שנכתב בערכאות פסול, הגמרא תבהר את הטעם בהמשך, ושטר שחרור דורשים שיש היקש בין שטר שחרור עבדים לגט של נשים, כמו שגיטי נשים פסולים שנעשו בערכאות, ככה גם שטר שחרורי עבדים. וכדברי רבי מאיר, בארבעה הלכות, ארבע הלכות, שבו גיטי נשים לשחרורי עבדים. ומה הדין הרביעי? מה שנאמר בדף י"א, האומר לשלוחו, תן גט זהה לאשתי, ושטר שחרור זהה לעבדי, והבא לו האדון חזר בו, ורצה לחזור בו מלגרש את האישה או מלשחרר את העבד, גם בגט וגם בשטר שחרור בשניהם יחזור. הוא יכול לחזור בו כל זמן שהשליח לא נתן לאישה או לעבד. והשליח לא זוכה בשביל האישה או בשביל העבד בגט או בשטר השחרור, דברי רבי מאיר. למה? כי זה חוב לאישה להתגרש וחוב לעבד לצאת לשחרור. ואין חו... עושים חוב לאדם שלא בפניו. אדם לא נעשה שליח לחברו להפסיד אותו בלי שחברו ימנה אותו. חכמים שם חולקים על רבי מאיר והם סוברים. שרק בגט הבעל יכול לחזור בו לפני שהגט הגיע לידי האישה, אבל בשטר שחרור האדון לא יכול לחזור בו. למה? כפי דעתם זה זכות לעבד לצאת לחירות, והשליח זוכה בשטר בשביל העבד מיד כשהשטר מגיע לידיו של השליח. כי זכין לאדם שלא בפניו, ולכן האדון לא יכול לחזור בו. אז יש או שלוש הלכות או ארבע הלכות ששבו גיטי נשים לשחרורי עבדים. שמה צריך להגיד את הסכום, אנחנו לא יכולים לספור לבד. אז בישלמה למה לפי רבנן שיש שלוש הלכות ולא ארבע, אז הוא אומר שלוש, המניין הבא לומר לא ארבע, למיעוטי יד הרבי מאיר שאין את הרביעי, אלא לפי דעתו של רבי מאיר שהוא הוסיף את הרביעי ואין צעד לומר שיש מקרה חמישי, מניין הלמיעוטי מאי, בשביל מה הוא אומר ארבע הלכות? מה זה בא למעט? עונה הגמרא, למיעוטי יד אתניא, כדי למעט מדברי התנא הראשון בדברי הברייתא. הברייתא אומרת כך עדים שאין יודעים לחתום. עשיר גדול מספרים שהיה חולש על עסקאות עתירות, נכסים מרובים. תמיד הוא היה מקפיד לשלוח את העוזר שלו לטקס החתימה על החוזה. והנה... היה, הייתה פעם עסקה אחת מאוד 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 גדולה שהמוכר לא היה מוכן לסגור את העסקה בלי שהעשיר עצמו יחתום והעשיר ניסה להתחמק והמוכר לא ויתר עד שהוא כל כך לחץ עליו אז העשיר אמר אני לא יודע לחתום לא יודע לחתום לא למדתי לכתוב. אמר אותו עשיר, תראה איזה עשיר, איזה, איזה, אותו מוכר, תראה איזה עשיר גדול נהיית, אפילו שאתה לא יודע לחתום. אם היית יודע לחתום, מה היה יוצא ממך? איזה עשיר גדול. אמר העשיר שלא יודע לחתום, אם הייתי יודע לחתום, הייתי היום איזה פקיד זוטר. אז הוא שואל אותו, מה זאת אומרת? הוא מספר לו, הייתי פקיד זוטר באיזה משרה, ויום אחד, הייתי צריך לחתום על איזשהו מסמך, ולא ידעתי לחתום. אז פיטרו אותו, אותו מהעבודה הזאת. כיוון שהוא היה מופטר מהעבודה, אז הוא התחיל לעשות עסקים, וככה לאט לאט הקדוש ברוך הוא הרים את קרנו והוא נהיה עשיר גדול. הוא אומר, אם הייתי יודע לחתום, הייתי נשאר פקיד באותו מקום. לפעמים כשהקדוש ברוך הוא מפטר בן אדם ממקום אחד, זה כדי להגביה ולהגדיל את קרנו. מכל מקום כאן אנחנו מדברים על עדים שאין יודעים לחתום את השם שלהם, והם ואת... היחידים שיכולים להעיד ורוצים שהם יחתמו על השטר. מקראים להם נייר חלק, חורצים את השמות שלהם בסכין במקום חלק בסוף הגט, והעדים ממלאים את הקרעים דיו, הם ממלאים את החריצים בדיו. אמר רבן שמעון בן גמליאל, במה דברים אמורים שהם יכולים לחתום בצורה כזאת, דווקא בגיטי נשים, כדי שהאישה לא תישאר עגונה? שאם המגרש ירצה לצאת לדרך למדינת הים, או שהוא חולה ויש חשש לשתות טיפו לפני היבם, כיוון שהם העדים היחידים שנמצאים כאן, תקנו חכמים שגם הם יוכלו לחתום. אבל שחרור, שחרורי עבדים, ושאר כל השטרות, שאין את החשש של עיגון, אם העדים יודעים לקרות את מה שכתוב בשטר, ויודעים לחתום, חותמים. ואם לאו, אם הם אינם יודעים לקרוא ולחתום, אין חותמים. אבל החכמים... שהם התנא הראשון בברייתא, הם סוברים, שבכל השטרות מקראים לעדים ומסמנים להם איפה הם צריכים למלות בדיו. ורוצים לומר לנו שההלכה היא לא כמו התנא הראשון, אלא כמו דעת רבן שמעון בגמליאל, לכן, לכן אומר רבי מאיר, דווקא בארבעה דברים שבו גיטי נשים לשחרורי העבדים, אבל במקרה הזה באמת, ההלכה כמו רבן שמעון מגמיאל שלא שבו גיטי נשים משחרורי עבדים, אלא דווקא בגיטי נשים אפשר לחתום בצורה הזאת ולא בשחרורי עבדים. רבן שמעון מגמיאל אומר שאם העדים לא יודעים לקרוא אז בש... בגיטי נשים הקלו אבל בשאר השטרות לא שואלת הגמרא, מי דיבר על לקרוא? קריאה מאן דחר שמיה, דיברנו רק על חתימה, שעדים לא יודעים לחתום. עונה הגמרא, חסורי מחסרה ואחי קטני. אתה צריך להבין לבד מה הברייתא מתכוונת לומר, מהשאלה הזאת שכעת הקשית, אתה צריך להבין מה באמת הברייתא מתכוונת. ככה הברייתא מתכוונת לכתוב. עדים שאין יודעים לקרות, קוראים לפניהם את מה שכתוב בגט והם חותמים. ועדים שאין יודעים לחתום, אז עושים להם את החריץ הזה, מקראים להם, וככה הם. יודעים איפה למלא דיו, זה לפי דעת התנא הראשון, רבן שמעון גמליאל חולק והוא סובר שהדין הזה דווקא נאמר בגיטין, אבל לא בשאר שטרות, אלא שם יכולים לחתום רק אם הם יודעים לקרוא ולחתום. שואלת הגמרא, באמת רק אלה ההלכות ששבו בהם גיטי נשים ושחרורי עבדים? ותו לקה, והאיכה, יש דין נוסף שנאמר בדף י"ג, האומר תנו גט זה לאשתי, או שטר שחרור זה לעבדים. והשלח לא הספיק לתת, והבעל או האדון מת. לא ייתנו לאחר מיתה. למה? כי הגירושין יחולו רק כשהגט יגיע, יגיע לידה, ואז הבעל כבר מת. אין גירושין אחר מיתת הבעל, וכן בשטר שחרור אי אפשר לשחרר עבד אחרי שהאדון מת. זה לעניין כל אדם. אבל אם זה שכיב מרע, חולה שנוטה למות, שדבריו זה כמו שהוא עשה קניין, כמו שאמרנו, ככתובים וכמסורים. אם הוא אמר תנו מנה לפלוני, תנו לו מאה זוז לפלוני, והשכיב מרע מת, יתנו לאחר מיתה, כי חכמים תקנו שדברי שכיב מרע הם כמו שהוא כתב ומסר. אם הוא מצווה לתת משהו לאיזה אדם, כאילו נתנו את זה מחייו. אבל בגט אישה ושטר שחרור הם שווים לעניין זה שאי אפשר לתת לאחר מיתה אז למה זה לא נכתב בין הדברים ששווים גטי נשים לשחרורי עבדים? תראה את הגמרא ברשימה שהם שווים הגט ושטר שחרור כי קטני מילתא דה בשטרות אחרות הלכות שאינן נוהגות בשאר שטרות חוץ מגט אישה ושחרור עבד אבל הלכות שנוהגות גם בשאר שטרות מילתא דה ליטי בשאר שטרות לא קטני, זה לא כתוב. וההלכה הזאת, שאם הבעל או האדון מתו לפני שהם נתנו, לפני שהשליח נתן את השטר, אז זה לא חל, זה נוהג גם בשטר מתנה. שכיב מרא שרוצה לתת קרקע במתנה לפלוני, והוא לא אומר תיתנו, אלא הוא אומר תן שטר מתנה זה לפלוני, אז אם הוא ביקש שיתנו את זה על ידי שטר, אי אפשר לתת אחרי מיתה. דשלח רבין. הוא שלח משמו, משמי די רבי אבאו. הבו אבאו. יודעים ששלח רבי אלעזר לגולה משום רבינו. עכשיו אנחנו הולכים ללמוד הלכה שנאמרה על ידי רבינו, על ידי רב. מה ההלכה? שכיב מרע שאמר, כתבו שטר שאני נותן לפלוני קרקע, ותיתנו את הקרקע בשווי, מנה לפלוני. והשכיב מרא מת, אם הוא היה אומר תיתנו, היו נותנים, אבל כאן שהוא לכתוב שטר, אין כותבים ונותנים. למה? חוששים שמא לא גמר השכיב מרא להקנות את אותו שדה על ידי צוואת שכיב מרא, אלא בקניין שטר. אולי הוא התכוון לתת את זה בקניין שטר, ואין תוקף לשטר, קניין לאחר המיטה של המקנה. כיוון שמיד... שמת השכיב השכיבמרה, פקעה הבעלות של השכיבמרה על המתנה ועברה לרשות היורשים, אז אותו שכיב שכיבמרה לא יכול יותר להקנות. טוב, אז אם כן, לעניין המציאות של, אחד אומר, תנו גט זה לאשתי ושטר שחרור זה לעבדי, ומת, לעניין שלא יתנו לאחר מיטה, זה לא נחשב שיעור מה שזה לא מועיל, כי זה גם בשאר שטרות לא מועיל. שואל את הגמרא, אבל יש מקרה נוסף, ששבו גיטי נשים לשחרורי עבדים והאיכא, לעניין זה ששניהם צריכים להיכתב לשמה. דהיינו, שצריכים לכתוב את הגט לשמה של האישה המתגרשת, לשחרור לשם העבד שמשתחרר. ביש למה לפי רבה, לא קשה הקושייה הזאת, כי היינו מוליך ומביא. לפי רבה, הסיבה שה שליח שמביא גט, צריך לומר, בפניי נכתב ובפניי נחתם, כשהוא ל... מביא גט מחוץ לארץ, לארץ ישראל, כי בני חוץ לארץ יש מיעוט שלא בקיאים בזה שהגט צריך להיכתב לשמה של האישה המתגרשת. אז השליח מעיד שהוא ראה שהשטר הזה כן נכתב לשמה. אז אם כן, זה שהמוליך והמביא צריך לומר, בפניי נכתב ובפניי נחתם, זה כדי שנדע שזה נכתב לשמה. אז אם כן, כבר כתוב ששטר שחרור של עבד שווה לגט אישה לעניין זה, שגם בשטר שחרור של עבד צריך השליח לומר, בפניי נכתב ובפניי נכתם, אז אנחנו יודעים שזה צריך להיכתב לשמה, אלא לפי דעתו של רבא, שהסיבה למה כותבים בפניי נכתב ובפניי נכתם, זה מפני שכשאתה מביא גט מחוץ לארץ, לארץ ישראל, אם אחר כך הבעל יטען שהחתימות מזויפות, יהיה קשה לך להביא עדים שיעידו שהחתימות כשרות, כי אין העדים מצויים משם לפה. אז זה לא קשור לעניין לשמה. אז אם כן, יש דבר נוסף ששווים גיטי נשים לשחרורי עבדים. לעניין זה, שהגט צריך לכתב לשמה קשיא. ותו, קושייה נוספת, בין לרבה, אפילו לפי דעתו של רבה, ובין לרבה, יש הבדל נוסף. יש דבר נוסף ששבו גיטי נשים ושחרורי עבדים, והם שונים משאר השטרות. האיכא מחובר. כשרוצים לכתוב את השטר על דבר המחובר לקרקע, שיש הלכה שלא כותבים גט על דבר המחובר לקרקע, כי כתוב, וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה, זאת אומרת, שהוא כותב, צריך לכתוב על מקום כזה, שמיד אחרי הכתיבה אפשר לתת לה. אבל אם הוא כותב במחובר לקרקע, אז לפני שהוא נותן, לא מספיק שהוא כותב, הוא צריך גם לקצוץ את זה ממקום המחובר לקרקע כדי לתת לה. אז יש הפסק בין הקציצה, שיש הפסק על ידי הקציצה בין הכתיבה לבין הנתינה. אותו דבר לעניין שטר שחרור, הוא גם כן לא נכתב במחובר, כי לעניין זה גם למדו שטר שחרור מגט אישה. אז כיוון ששניהם שווים, גם גט אישה וגם שחרור עבד, לעניין זה שהם לא נכתבים במחובר, למה הם לא נכתבו ברשימה של הדברים ששבו גיטי נשים לשחרורי עבדים? מתרצת הגמרא, זה פסול מדאורייתא. וגם אגב, הנושא של לשמה, זה גם דאורייתא. וכי קטני, מה שמנינו, דברים ששבו גיטי נשים לשחרורי עבדים, זה פסולא דרבנן. זה דברים שהם פסולים מדרבנן, אבל 아, לכתוב במחובר לקרקע שלא לשמה, שזה פסול דאורייתא, זה לא קטני, זה לא מנתה הברייתא. שואלת הגמרא, והא, הרי הדבר שדומים בו, גט ושטר שחרור, לזה שאם הם נכתבו בערכאות של עובדי כוכבים, בתי דין שלו, של נוכרים, דפסולא דאורייתא de הוא, שפוסלים את זה מהתורה, כי כתוב, וכתב לספר כריתות, אתה יודע מי יכול לכתוב את הגט? ונתן בידה, מי ששייך בדיני נתינת גט, אבל גוי שלא שייך בדיני נתינת גט לא, לא רשאי לכתוב גט. אז אם כן זה פסול מדאורייתא, ובכל זאת קטני זה כתוב ברשימה של הדברים. בברייתא ששבו גיטי נשים לשחרורי עבדים. מתרץ את הגמרא. המשנה שפוסלת גט ושטר שחרור שנכתבו בערכאות, מדברת בעידי מסירה. שיש כאן, חוץ מהעדים על הגט או על השטר שחרור, עוד שני עדים שמעידים שהם ראו איך מסרו את הגט לאישה, שהם ראו איך מסרו את שטר השחרור לעבד. והמשנה סוברת כמו דעתו של רבי אלעזר דה אמר, שאפילו אם יש עדים חתומים על השטר, הם לא נותנים את התוקף לשטר, אלא עדי מסירה קרטי, העדים הישראלים שמעידים איך נמסרה, איך נמסר הגט, איך נמסר השטר שחרור, הם נותנים תוקף לשטר, לא צריכים בכלל את העדים שיחתמו שיח... על הגט. ומהתורה הגט כשר, חכמים פסלו גט שחתומים עליו עדים עובדי כוכבים. ואף שלפי דעתו של רבי אלעזר לא צריך בכלל לידי חתימה, הוא מודה שמדרבנן הגט פסול, שמא יבואו לסמוך על ידי חתימה, שהם יהיו גם עדי המסירה. כי אם תתיר לעובדי כוכבים להיות עדי... חתימה שיחתמו על הגט, אולי גם יתירו להם לבוא להיות לידי המסירה שיעידו שהם ראו איך הגט נמסר. נמצא אם כן שכל הפסול של לידים עובדי כוכבים שחתומים על גט או על שטר שחרור עבד, זה פסול רק מדרבנן. כי לא מסתמכים עליהם בתוקף של הגט או שטר השחרור, אלא על ידי המסירה. ולכן הפסול הזה שהוא רק פסול מדרבנן, ששייך גם בגיטי נשים וגם בשחרורי עבדים, נמנע בברייתא בין רשימת הדברים ששבו בגטעי נשים לשחרורי עבדים. שואלת הגמרא, ואמריקתני סיפא, והרי ממה שנאמר בהמשך המשנה, רבי שמעון אומר, אף הגיטים האלו שעולים בערכאות של עובדי כוכבים כשרים, ומה הסיבה? אמר רבי זירא, הסיבה היא כי ארד רבי שמעון לשיטתו של רבי אלעזר דאמר, אידי מסירה הם אלה שכורתים. עם הגט ולא עדי החתימה ולכן הוא לא פוסל את השטר בגלל החתימה שהעדים, העובדי כוכבים הנוכרים חתמו כי החתימה שלהם לא מעלה ולא מורידה אתה רואה שהוא זה שמעלה את הנושא שסוברים כמו רבי אלעזר מכלל משמע מכאן דתנא קמא לא סבר כמו רבי אלעזר אלא כמו רבי מאיר שהוא אומר שעיקר הכריתות שהשטר קורת זה אידי החתימה. ואם כן, כשהעובדי כוכבים חתמו, הפסול הוא מהתורה. ובכל זאת הברייתא מונה את הפסול הזה בגיטי נשים ושחרורי עבדים, בין הדברים ששבו גיטי נשים ושחרורי עבדים, אף על פי שזה פסול מהתורה. אז למה לא מנו כאן גם את הפסול ששבו גיטי נשים ושחרורי עבדים, לעניין זה שהם צריכים להיכתב לשמה, ולעניין זה שהם צריכים להיכתב כשהם תלושים מן הקרקע. תרצת הגמרא באמת, גם התנא הראשון סובר כמו רבי אלעזר, שמה שנותן תוקף לשטר זה העדים שמעידים שהשטר נמסר. ולכן, גם אם יש כאן חתימות של עדים עובדי כוכבים, הפסול הוא רק מדרבנן, כי הם לא נותנים את עיקר התוקף. ומה ההבדל בין התנא הראשון לבין רבי שמעון? עיכבי נאיו, בעדים עובדי כוכבים שיש להם שמות מובהקים. שמות שרק עובדי כוכבים נקראים בשמות האלה. לפי הטענה הראשון, גם במקרה כזה הגט פסול. כי אם ייתנו להם לחתום, יבואו לסמוך עליהם גם כעדי מסירה. אבל רבי שמעון אומר לא, מכיוון שהשמות שלהם מובהקים, שזה שמות של עובדי כוכבים, אז יהיה ברור שאי אפשר לסמוך לשמ... עליהם שהם יעידו על מסירת השטר. שואלת הגמרא, והדין הזה של חזרה שנאמר בברייתא בשם רבי מאיר. שימו אמר, הבעל, תנו גט זה לאשתי, או האדון, תנו שטר שחרור זה לעבדי. הוא יכול לחזור בו, לפי רבי מאיר, עד שהשטר הגיע לידי האישה או העבד. הדין הזה הוא דין דאורייתא. כי זה שהם מבטלים את השליחות, זה מועיל מהתורה. ובכל זאת קטנה, זה כתוב ברשימה של הדברים. ששבו גט לשטר שחרור עבד, אלא מה באמת הדברים שנמצאים ברשימה של הדברים ששבו גיטין לשחרורי עבדים ומה לא. כי קטני מה שנמצא ברשימה מילתא דלטי בקידושין, הלכות שלא נוהגות בקידושין אלא בגט ושחרורי עבדים בלבד. אבל הלכות מילתא דאיטא בקידושין שנוהגות גם בקידושין לא קטני, התנא לא מונה. ולכן הפסול של לשמה ו... גט שנכתב על מחובר לקרקע, גם שטר קידושין שייך ההלכות האלה, שהוא צריך להיכתב לשמה ובתלוש. לכן, זה לא נכלל ברשימה. שואלת הגמרא, והחזרה גופה. זה שהאדם יכול לחזור בו משום מסר את השטר לשליח, כל זמן שהוא לא נתן אותו לזה שהשטר נשלח אליו, זה שהוא יכול לחזור בו איתא בקידושין. זה שייך בקידושין גם, שאם אדם מסר לשליח שטר קידושין לקדש אישה, המשלח יכול לחזור בו כל זמן שהוא לא קידש, כי זה חובה לאישה להתקדש, כי היא נאסרת על ידי זה על כל העולם. ואי אפשר לחוב, לעשות חוב לאדם שלא בפניו. עונה הגמראה. בשליחות בעל כורחה. התנא דיבר על שליח שהבעל או האדון שלח לגרש את אשתו את עבדו בעל כורחם. בגירושין בגירושי תא. זה שייך דווקא בגירושי אישה או בשחרור עבד, ועל זה התנא אומר שהבעל או האדון יכולים לחזור בהם. בקידושין לטה. בקידושין לא קיימת שליחות לקדש אישה בעל כורחה, כי אישה אפשר לקדש רק מדעתה. עד כאן דף.